אני יכול, הכוח נמצא בתוכי. לא ככה, תבוא בזווית. אל תפריע, הקצמנים טסים לחול והם סומכים עליי שאני אשמור על הבית. מי אשמוך עליך? הם עשו ביטוח לבית בביטוח ישיר, הם כבר מחוסים. צודקים, אני כזה כישלון, אפילו בפלה ניצחה אותי. שמתי לו אותה בפריזר. ביטוח לבית זה ממש לא סיפור, אבל בית בלי ביטוח זה כבר סיפור. הקליקו עכשיו ותיהנו מעד 35% הנחה ברכישת ביטוח לבית. הקשר לחמש ביטוח ישיר.